ברוכה הבאה לישראל. כן. היי. שלום. אתה לא נראה כמו בתמונה. לא, בתמונה אני משקפיים, אז אולי עכשיו. עדיין. עכשיו? זה קצת יותר דומה, אבל זה עדיין לא כמו בתמונה. עכשיו? זה מתקרב, אבל זה עדיין לא דומה. אתה בטוח שזה הדרכון שלך? היא עכשיו? ברוך הבא לישראל. תסלם, תסלם.